טוב, ערב טוב. אנחנו באמצע הסדרה על ספר קהלת, והגענו לפרק השלישי, והוא מתחיל, שלמה המלך מתחיל את הפרק עם הפסוק לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. וזה קצת לא מובן למה הוא מתכוון, עד שהוא מתחיל להגיד לנו שיש זמן למלחמה ויש זמן לשלום וכדומה. כפי שנראה שבוע הבא, ניכנס לזה יותר לעומק. אבל החלטתי קצת יותר להרחיב את הדיבור בנושא המזל, מכיוון שהמזל קשור לזמנים שעליו הוא מדבר. מה זה הזמן הזה? אנחנו דיברנו בעבר על נושא המזלות, וחילקנו את זה לגורל ולאופי. כי המזל מורכב משניהם. יש דבר שנקרא אופי, שמושפע משעת הלידה, מהמזל, ויש גם גורל, גורלו של האדם שגם נקבע, ואני אסביר את זה יותר בהמשך, לפי שעת הלידה. בין היתר, אנחנו בזאת השם גם כן נשאל את השאלה האם ניתן לשנות את המזל. מה זה בדיוק מזל? האם עם ישראל מעל המזל? כפי שבטח שמעתם, עם ישראל מעל המזל. לא שאין מזל לישראל, כפי שהרבה טועים, יש מזל, אבל אנחנו מעל המזל. מה הכוונה מעל המזל? והאם ניתן לשנות את המזל? אז לפני שנדבר על הנושא, צריך קצת להתבונן על הבריאה כדי להבין בדיוק מאיפה מגיע הדבר הזה מזל. איך אפשר להתרשם מכך שיש דבר שבכלל נקרא מזל? איפה רואים דבר כזה? מאיפה אנחנו נדע את זה? העולם הזה מסודר. מי שמתבונן בבריאה בעולם רואה סדר, מין סדר מסוים. רואה תכנון ורואה מבנה ברור. מבנה בגוף, בגופו של האדם, נכון? יש סדר, יש תכנון, יש גם סימטריות, יש יופי, שלל של גוונים. תארו לעצמכם עולם שחור לבן. נכון? אבל יש אדום, ויש צהוב, ואיזה פירות ואיזה ירקות, נכון? איזה סימטריות, איזה יופי של צבעים. אז את זה אנחנו רואים, את זה העין קולטת. מי שרק מתבונן רואה את היופי, את הסדר, את התכנון. מה שלא ניכר מיד, זה התועלתיות. התועלת שיש בכל דבר, והמבנה הפנימי. כי את הפנימיות אנחנו לא תמיד רואים. אלה שמנתחים את הגוף, מתחילים לבדוק. ואולי לנסות להבין מה התועלת שבכל איבר ואיבר. אז את המבנה הפנימי לא קל לראות, ובוודאי לא קל להבין, וגם את התועלת שיש בכל דבר. עד היום הזה, עולם הרפואה עדיין לא מבין מה התועלת של התוספתן. אתם יודעים מה זה תוספתן בעברית מודרנית? אפנדיקס, נכון? נכון? כך קוראים לזה. מוציאים אותו. ועד לפני 20-30 שנה, מה היו מוציאים והיו נותנים גלידה לילדים? לדשקירים. היום כבר לא מוציאים. למה? כי גילו שיותר טוב לגוף. אם הקדוש ברוך הוא ברא את זה, כנראה שיש לזה איזה צורך. אתם יודעים שבעיתונים, כל שני וחמישי, יש שיקוחים אם הקפה טוב, לא טוב. שוקולד? טוב מאוד. מישהו פה אוהב שוקולד? די, לא טוב, כן טוב. מה האמת? האמת היא שכל דבר שנברא בעולם זה טוב. השאלה היא בכמות והמינון הנכון, זה הכל. בשביל מה יש את הקפה הזה, נכון? את העץ הזה. בכל דבר יש גדולה וברורה. כן, כן. עכשיו אתם יודעים, עכשיו בפרס וגם באפגניסטן, יש כאלה שבמקום לקחת סנאק, לוקחים תרייק. אתה יודע מה זה? החשיש, נכון? האופיום, שזה... לא תרייק מצוות. חתיכות. ויש כאלה שנותנים את זה גם כן לילדים הקטנים. פשוט להרגיע אותם. להרגיע אותם. האימהות. לכל דבר בבריאה יש איזה תועלת. גם האספירין וכל הדברים, נכון? בכאבי ראש וכדומה, יש אותם בטבע. נכון? האדם פשוט לא תמיד יודע מה לקחת, כמה לקחת. יש פה סדר, יש פה תכנון. והאדם, ככל שהוא מתבונן, אם יש לו את הכלים הנכונים, אז הוא עתיד לגלות מה התועלת שיש בכל דבר. עכשיו, מרוב שאנחנו נראה את הסדר ואת הכללים, אנחנו גם כן נגיע למסקנה שישנם חוקים, כללים. וברגע שישנם כללים, אפשר אפילו לייחס אותם לתופעות שחוזרות על עצמן. אתם הבנתם מה שאמרתי? ברגע שאנחנו רואים כללים או חוקים קבועים, אפשר גם כן להתחיל לייחס אותם לכל מיני תופעות
שאנחנו רואים שחוזרות על עצמם. איזה תופעה חוזרת על עצמה והיא בנויה מכל מיני חוקים וכללים? הדבר, מזג האוויר. מזג האוויר, עונות, נכון? כן, כן, כן. כדור הארץ שמסתובב, נכון? והנטייה שלו, נכון? המסלול שלו. אבל זה קשה לנו לראות אותו מקרוב. בחלל אפשר לראות, נכון? המדע רואה או יודעת מזה. אבל אנחנו, מה שאנחנו, העין שלנו רואה וקולטת, זה המזג אוויר. כל מיני כללים, ואלה הם כללים שחוזרים על עצמם, ומכיוון שדבר חוזר על עצמו, אפשר גם כן לצפות אותו מראש, נכון? אז לכן היום המזג אוויר עם כל הכלים המשוכללים והמחשבים, יש להם את האפשרות לדעת שבוע, אפילו לפעמים שבועיים מראש, מה שלא היה אפשרי כל כך לפני 30 שנה, בוודאי שלא לפני 50 שנה, מה יהיה מזג אוויר, נכון? והם טועים, עדיין טועים. איפה טועים? במיוחד פה בחוף, בחוף, אנחנו נמצאים על חוף הים, ואין תחנות מזג אוויר באמצע אוקיינוס הגדול. יש סך הכל לוויינים. אז לכן העיירות שנמצאות על חוף הים יותר טועים, זאת אומרת, מזג אוויר יותר טועה בהם ממה שבעיירות יותר פנימה. למשל בפאם ספרינגס, בווגאס, ככל שהעיירה נמצאת יותר בפנים, אז הם כבר יודעים, כי המזג אוויר כבר עבר עלינו. אז הם כבר יודעים פחות או יותר שלא יהיו שינויים דרסטיים עד שזה יגיע לשם. אבל פה עוד עלולה להיות הפתעה. כן. המזג האוויר כמובן כולל את הגשם ואת כל הדברים שקוראים למזג האוויר, שעדיין לא מבינים ב-100%, למשל טורנדו, שהיה להם עכשיו כמות גדולה מאוד של טורנדו, שעשה הרבה נזק, עדיין לא מבינים בדיוק איך זה קורה, איך זה עובד, קצת כן, ובוודאי לא יכולים למנוע את זה. נכון? אבל זאת גם תופעה שאפשר להסביר, פחות או יותר לפי כללים מסוימים, תערובת של אוויר חם ואוויר קר ומרבולת וכדומה שנוצר כתוצאה מהערבוביה הזאת. כפי שאנחנו רואים את הדברים האלה, אז גם בעולם הפיזיקה ישנם כל מיני מונחים, נקרא להם מונחים, שמבוססים על חוקי הפיזיקה. וכל החוקים וכל הכללים, בין אם זה בפיזיקה, בין אם זה במזג אוויר, בין כל הדברים שאנחנו רואים, אנחנו נקרא להם, בהרצאה הזאת לפחות, בשם טבע. וכך באמת קוראים לזה. טבע, מה זה טבע? הקדוש ברוך הוא הטביע אותם בעולם, את הכללים האלה. וזה הכל מתנהל לפי חוקים מסוימים וכללים מסוימים. גם רעידות אדמה, נכון? אומרים שזה תלוי בשבר. יש שבר של סן אנדריאס, נכון? לאורך חלק גדול ממדינת קליפורניה. וישנם כל מיני שברים באוקיינוס השקט מסביב לדרום אמריקה וליפן, ולכן היה להם את הצונאמי וכדומה. אז אפשר להסביר את זה באופן טבעי. אבל אנחנו יודעים, אלה שיש לנו אמונה, שכדי להביא דבר כזה לעולם, תופעה כזו שנקראת רעידת אדמה, שמתים אלפי אלפי בני אדם שנבראו על ידי האלוקים, כנראה שזה ממנו, זה לא סתם מקרה, כי אנחנו לא מאמינים במקרה. עם כל זה שישנם כללים קבועים, כתוב בתהילים, ואנחנו אומרים את זה בתפילות מסוימות, המביט לארץ ותרעד, ייגע בהרים ויישנו. מה, זה הרגש, יש הרגש, כן, אבל מי נגע בו, מי עשה אותו, מי, למה שהוא יתפוצץ, סתם בא לו, נכון, חם לו, נכון, מה זה, כן, מה זה כל הדבר הזה? אז בקיצור, אנחנו ברוך השם רואים כל מיני כללים, כללים קבועים, קוראים לזה טבע, דברים שידועים לנו ודי גלויים. אבל תדעו לכם, ועכשיו אנחנו מתחילים יותר לגשת לנושא שלנו, ישנם גם כללים מוסתרים, דברים שלא רואים. לא רואים אותם. וזה כולל את הכוחות האל-טבעיים. מה זה כוח אל-טבעי? מישהו רוצה פה להזכיר פה איזה דוגמה של כוח אל-טבעי? לא, לא, אבל תן דוגמה של כוח אל-טבעי. לא, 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 לא. כישופים. כישוף, נכון? שחלק גדול מהעולם, אולי לא העולם המערבי, אבל תסתכלו בכל ספרי ההיסטוריה, בין אם זה במצרים, בהודו, בסין, כולם יודעים שיש דבר כזה. מה זה? לא, לא, זה כבר משהו אחר לגמרי. לא, לא, לא. טוב, כישופים, אני מתכוון לכישופים,
אנחנו עכשיו מתכוונים לכישופים כמו שהיה אצל החרטומים במצרים, נכון, וכדומה, עד היום הזה עם הוודו, כל מיני דברים שחלק גדול מהעולם יודע, לא רק מאמין, יודע שהדברים קיימים וגם לפעמים משתמש בו. כן, כן. עד לא מזמן במרוקו ובכל מיני מדינות בעולם איפה שהיו יהודים, גם היהודים התעסקו בכל מיני דברים האסורים, אסורים להם, לעשות כל מיני כישופים לאלה שלא מוצאים חן בעיניהם. כן, וזה בעיה, וזה באמת בעיה. אבל לא רוצה עכשיו להיכנס לנושא הזה, נושא בפני עצמו, מה זה כישוף, איך זה עובד, מדוע הקדוש ברוך הוא מאפשר את זה, זה פלא, נכון? אבל זה כללים מוסתרים, זה דבר שקיים, אבל זה דבר על טבעי, זה לא טבעי. זה לא טבעי. דרך אגב, מי שעוקב אחרי החדשות בפרס, אז עכשיו יש בלגן שלם בפוליטיקה הפרסית בגלל כישופים. בגלל כישוף, בגלל הכישופים. מישהו עושה כישופים, ניסה לבטל את הכישוף. כן, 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 נכון, מחשבים. כן, כן, כן. טוב, טוב, בוא לא נדבר על זה עכשיו. זה כוח על טבעי, זה גם תלוי בכללים. יש לו כללים, איך לעשות, מתי לעשות. כן. עוד דוגמה שיותר מוכרת לנו, זה ניסים. הנס זה גם כן כוח על טבעי. דבר שהולך נגד הטבע, נגד הכללים הידועים לנו. נכון? אדם לא יכול לרחף פתאום באוויר, נכון? יש כל מיני ניסים, והמכנה המשותף שלהם זה שזה דבר על טבעי, זה לא לפי כללי הטבע. וישנם גם, מה זה? לא, זה משהו אחר, זה כוח אחר. זה גם קצת על טבעי, נכון? זה גם קצת על טבעי, אבל זה לא דבר שכל כך מובן היום. וישנם גם בריאות משונות בעולם, שלא כל כך פיזיים ולא נראים לעיניים, שדים ומלאכים, נכון? ששמעתם עליהם, יודעים, מלאכים, נכון שהם קיימים, ומה יש בהם? יש בהם כל מיני כללים גם, אבל שלא כפופים לטבע, או לכללי הפיזיקה, נכון? כן, רוחות, נכון, רוחות פראים, נכון, ושדים ומלאכים, גם להם יש כללים, אבל הכללים האלה לא כפופים לחוקי הטבע, זה משהו אחר, כן. עכשיו, אם נסתכל הלאה ונעמיק יותר, נגלה שלכל הנבראים, ידועים לנו לפחות, אנחנו עכשיו הולכים על אלה ידועים לנו ורואים אותם, ניתנו כלים להישרדות, להישרדותם. שימו לב, פעם ראיתם נמר מקרוב, ראיתם את הציפורניים שלו, את השיניים שלו, אתם יודעים מה האורך שלהם? נכון, לפעמים בשלוש, שלוש וחצי אינצ'ס, נכון? בכמעט ארבע, כן. כן, לא כל השיניים. לא הקדמיות. פעם אחרונה לא המתנתי לצפור ולמדוד. כן, נכון, מה זה? הקייניים, כן. עם אלה שהוא טורף בהם, נכון? אלה הם הכי ארוכים, וחוץ מזה גם הציפורניים. בשביל מה הוא צריך כאלה ציפורניים ארוכות? לתפוס וגם לטרוף ולטפס. ולאריה... כן, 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 הוא צריך את זה, כי הוא, עכשיו, הוא טורף חיות גדולות, לא חיות קטנות, נכון? ובשביל לטרוף חיה גדולה צריך הרבה יותר כוח, נכון? תפיסה טובה, שיניים גדולות וכדומה. שימו לב שכל חיה וכל דבר בבריאה קיבל את הכלים הדרושים לו להישרדותו. פה מדובר על הישרדות פיזית מבחינת האוכל שהוא צריך לאכול, אבל גם כן הישרדות כולל גם כן קיום המין. שימו לב איזה יופי שהקדוש ברוך הוא תכנן לא רק לברוא דבר יפה עם כוח הישרדות, אלא שגם יוכל לשכפל את עצמו. מה שאנחנו קוראים לפרוט ולרבות. פריה ורבייה. הריבוי. כוח התרבות, נכון. וזה בכל הבריאה. גם לבני אדם וגם לחיות. שימו לב שהם לא שוכחים. יש להם זמנים מסוימים. אתם יודעים, פה בקליפורניה יש חיה מעניינת מאוד שקוראים לה Mountain Lion, Cougar, Puma, שזה כמה שמות. עכשיו, אם תלכו עכשיו למליבו קניון רוד, אתם יודעים איפה זה? מקום נחמד מאוד, כן. אז שם תגלו קויוטיז, מדי פעם תראו אותם, תלו איזה שעה ביום, גם זה איילה אחת או שתיים פה ושם, נכון? זה כן תראו. מה שלא תראו, והוא נמצא באזור, זה Mountain Lion. עכשיו, למה לא תראו אותו? כי... יש אחד לכל 30-40 מייל. הם לא יכולים יותר מדי לחיות אחד אל יד השני. אם לא, אז הם רבים. גם אלה שנולדים להם צריכים מיד לברוח תוך זמן קצר. אם לא, אבא יטורף אותם.
מאוד טריטוריו, מאוד טריטוריו, החיה הזאת מאוד טריטוריו, נכון. מה המילה בעברית על טריטוריו? מאוד נלחם על ה... כן, אז בקיצור, כן. עכשיו, אז החיה הזאת נמצאת, אבל לא בכל קילומטר, וגם כי במקומות נידחים, היא קצת לא רוצה להתקרב יותר מדי לאיפה שאנחנו גרים, ברוך השם, מסוכנת גם כן, והיא נמצאת במרחק מסוים, וכל 30-40 מייל. מה זה? לא, לא, הם כמעט ולא נמצאים למטה, הם יותר בערים למעלה, ורק בחורשה, ואיפה ש... האדם עצמו בחוטה. כן, ויש איפה שיש זמחייה, גם זה נכון. עכשיו, איך היא יודעת, איך היא מחפשת את הזכר, איזה אחד הזכר מחפשת? זה גם מעניין. רעשים, ריח, וממרחקים, קולות, ולפי זמן, ולפי הזמן. זה לא כל יום. זה לא כמו תרנגול. כן, לא בדיוק כל יום. ברגע שיש את הצורך, ברגע שיש את הצורך, כאילו משמיים, מכוונים אותם. וזה לא רק, זה לא רק החיה הזאת, כל החיות. שמעתם בחורף איזה רע של חתולים מליד הבית? נשמע כמו תינוק, בוכה. מה זה? פעם הראשונה לא ידענו מה זה. בקיצור, ככה זה אצל כל החיות. הקדוש ברוך הוא הטביע בהם כוחות, הישרדות, כלים. לאכול, להתקיים, לפרוט ולרוות, אף לבפל לבצל, כולם אותו דבר, פחות או יותר, יש להם את כל הכלים הדרושים לזה, את הזכר, לזכר, לזכר, לנקבה, לנקבה, והם לא מתבלבלים כמעט. בין בני האדם לפעמים מתבלבלים, נכון? אצל החיות כמעט ולא מתבלבלים. כן. אז כמו שלכולם, כולם קיבלו את כוח ההישרדות, את כל הכלים, אז גם בני האדם, גם הבן אדם קיבל מה שהוא צריך כדי לחיות, כדי להתקיים. עכשיו, שימו לב שהחיה קיבלה רק מה שהיא צריכה, נכון? מה שהיא לא צריכה, היא לא קיבלה. הבן אדם גם לא קיבל מה שהוא לא צריך. אין לנו את כוח הראייה של הנשר. אתם יודעים שנשר ממרחק רב יכול לראות דק מתחת למים, לא על הים. הוא עולה וז'ום ותופס. איזה יופי שיש כל מיני טכנולוגיות היום לראות את זה, שאנחנו נוכל באמת לראות את זה בווידאו, כי זה ממש נפלא, נכון? ראיתם בטח פעם. אבל לא כל ציפור יש לו את היכולת הזאת. זה, שאחת למים, דברים נראה, ויש את הסטייה של למספר מעלות, כן, כן, בכלל. הנשר יודע מראש איפה הדג נמצא. כן, זה אף לאוף, כן, כן, כן. והוא פוגע כל פעם. הוא פוגע, נכון, כן. מה זאת אומרת, אף? קופצת. הלאה, כן. כן. אז כפי שהחיה קיבלה רק מה שהיא צריכה, האדם רק קיבל מה שהוא צריך, אין לו את הכוח הראייה של הנשר, ואין לו את התעופה, נכון, של הציפור. הוא לא צריך את זה, כי הוא לא צריך את זה. הקדוש ברוך הוא לא נתן לו מה שהוא לא צריך. עכשיו, מה ההבדל בין כל מין ומין? מה ההבדל במינים? בכל זאת, בוא נגיד, ישנם בני אדם, נכון? וכולם קיבלו את הכלים רק מה שדרוש להם, אבל מה ההבדל ביניהם? יש, עם כל זה שלכל אדם יש את מה שהוא צריך, יש הבדלים ביניהם בצבע, בגובה ובמשקל. זה רואים. זה הבדלים, אבל כלים יש להם. הבדלים, צבע, גובה, משקל. יש יותר גבוהים, יש יותר בלונדינים, ויש, ברוך השם, שיהיו בריאים. עכשיו, ממה זה נובע ההבדלים? ממה נובעים ההבדלים? עכשיו אני מגלה לכם פה רעיון מחודש קצת. ממה נובעים? עכשיו, המשקל, כולנו יודעים, זה נובע ממה אכל. מי אוכל? תלוי איזה אוכל. כמה אוכל? זה כן, זה כולנו יודעים. יש שפלניה. עכשיו, מה תגידו? מה? גם כן עושה הבדל. כן, נכון. עכשיו, מאיפה נובע ההבדלים בגובה והצבע? הצבע זה הכלים. הצבע זה הכלים. מישהו אמר פה גנטיקה, מאיפה זה התחיל? איפה גרים? אומרים לנו חכמנו בגמרא, וזה גם מופיע בזוהר, שכל ההבדלים האלה, כגון, צבע, גובה, סוג של רגל וכדומה, טלטלים בשיער, כל הדברים האלה זה אקלים. האקלים והמיקום הגיאוגרפי של הבן אדם. איפה הוא גדל, או לפחות איפה האמא נכנסה בהיריון.
איפה היא הייתה במשך זמן ההיריון. אז לכן, אני מבטיח לכם, תלכו ליפן, כמה דורות, ילדים או נכדים או נינים, עם עיניים מלוכסנות. אני הייתי חוצת באישה קודם. לא. צודק. לא. עכשיו, יש כאלה שאומרים, איך זה יכול להיות דבר כזה? אז אני שואל אתכם, רק רגע, מאיפה הגיעו היפנים הראשונים? אדם הראשון לא היה יפני, מתושלח בוודאי לא היה סיני, נוח, גם לא היה מונגולי, נכון? אז מאיפה הגיעו? זה הכל אקלים. הכל אקלים, שוודים, בלונדינים, תימנים. אתם יודעים לזהות תימני פה? מישהו פה יכול לזהות תימני? זה קל, נכון? זה בעיה לזהות תימני? אתם גדלתם בארץ. נכון שאתם יכולים לזהות תימני? אמריקאי לא יודע מה זה תימני. אבל אתם יודעים מה זה תימני. עכשיו, למה לא תגידו עליו שהוא טריפוליטאי? אולי הוא טריפוליטאי. אולי הוא גרוזיני. לא, לא, בלי אקסם, בלי לשמוע, זה לא פייר. בלי, לא, בלי... לא, לא, לא. לא דתי. הוא לא דתי, אין לו פאות כאלה. צבע אור. צבע אור? יכול להיות גם כן קוצ'ני. יהודי קוצ'ני מהודו. תווי הפנים, אתה אמרת נכון. הוא אמר נכון, תווי הפנים, לא רק הצבע. תווי הפנים. אם פה תשימו מול הקיר הזה, שימו לב, שימו מול הקיר הזה, מקסיקני, גואטמלה, קוסטה ריקה, פנמה, הונדורס, אני אגיד לכם כל אחד מאיפה הוא בלי לשמוע את המבטא שלו. ואתה תדע שהם יבחרו את אובמה. כן. עכשיו, מאיפה אני יודע את זה? מאיפה אני יודע את זה? ברגע שאתה מתרגל, אתה רואה את ההבדלים, אתה יודע שזה, זה, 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 זה. ברגע שיש נשואת הרוב, יש לך נשואת הרוב. עכשיו, אני יכול לקחת לך אמריקאים מהרחוב, לפעמים, ואני יכול להגיד לך, זה שליש אנגלי, שליש אירי, שליש גרמני. כי אני התרגלתי לזה, לראות את תווי הפנים של אמריקאים, בלי אקסנט, ולא, זה דור שני ושלישי. כמו שאנחנו מזהים בין יזמנים לפחות... נכון, בדיוק. עכשיו, נכון שיש הבדל בין יהודי רוסי, ליהודי הונגרי, ליהודי צרפתי? אתם תגידו על הצרפתי שהוא רוסי, הוא לא נראה רוסי בכלל. וזה לא תר נשואי תרובת. יש לו מגילת יוחסין עד דוד המלך. אז מאיפה ההבדלים? האקלים והמיקום. לא, לא. עכשיו, לא שמעת מה שאמרתי עכשיו. לכל אחד מאלה יש מגילת יוחסין עד דוד המלך. אז מאיפה זה נובע? התימנים לא התבוללו. לא, התימנים לא התבוללו. התימנים לא התבוללו. את יכולה להגיד על חלק מהרוסים אולי כן, אבל לא התימנים. אז למה הם שונים ממך? למה? את גם כן, יש לך ייחוס עד דוד המלך, או עד מי יודע מה, נכון? למה זה כך, כן? זה נכון שאתה מנה במזרח כמו בארץ ישראל, כן? בבל, אתה שלי פחות או יותר. כן. אבל כל מה שבאו מאירופה, הם התבוללו במשך הזה, או התפזקו, בוא נגיד נכון. בואו תיקחו יהודי, תשימו לב, אני אתן לכם דוגמה קלה יותר. בואו ניקח יהודי שגדל פה, שהוא כבר חמישה דורות באמריקה. חמישה. שאין את הנשואת הרובד, אין גירות. קחו בחור ישראלי שהוא ירושלמי כבר כמה דורות. שימו אותם אחד על יד השני, ואני אגיד לכם, אחד ישראלי, אחד אמריקאי. נכון שיהיה לכם קל לדעת, בלי לשמוע אותם? למה? על סמך מה? כולם אותו חולצה, אותו חליפה. הכל, הכל, אתם תראו, זה ישראלי, במיוחד עם החולצה הפתוחה, עד למטה. נכון? עם מגן דוד. נכון, כן. זה היה טוב. כן, כן. אמרת מקודם, אביר קובע את... כן, אהה, כן, כן. אז בעצם במסופוטמיה או... כן, נכון. איפה? עדו לאפריקה, אז הם... כן, אני ממשיך להסביר. ואז השאלה היא, איך קולומבוס הגיע לאמריקה? כשהוא הלך לדרום אמריקה, הוא מצא שם את סטקים. לא, לא, לא בדרום אמריקה, באמריקה, סנטרל אמריקה, המרכזית. שם היו הסטקים. הסטקים זה מרכז אמריקה. האינקה זה בדרום אמריקה, ויש לך מאיה גם כן בסנטרל אמריקה, ויש לך כל מיני סוגים של אינדיאנים שהגיעו מכל מיני מקומות באזיה. המאיה היו לפני. כן, עוד לפני, הרבה לפני כן. נכון, נכון. והם שונים לא רק בשפה, גם בצורה החיצונית. איך אפשר להסביר את העולם בעידן הטרום-טרנספורטציה? כן. אתה רואה
הפרדה מוחזקה על אפריקה עם כושים. נכון. כן, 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 כן. נכון. ותלך אוסטרליה, אתה מוצא שם תקופה. נכון, יופי. כן, אז מה השאלה? ועכשיו תלך עוד באותו קו רוחב בצד השני, אנחנו אמריקה. אתה מוצא סוג אחר. סוג אחר, זה לא אותו מקום. שזה ההרמנוס, תקרא היום. כן. שזה בעצם... כן. עכשיו, אם אתה הולך, אם אתה פונה, כן. אז אתה רואה בשיער גבוהים. נכון. בדיוק, כן, זה מה שאני אומר. ואז תלך על אותו קו רוחב באמריקה. ובהמשך, כן, אבל זה כבר... סינים, כן. אנחנו נכון אותו קו, כן, רוחב, כן. אז איך... לא, לא, אבל קו, קו, כן, יש פה כמה, כמה נתונים פה. אתה מסתכל על קו הרוחב, אני מסתכל על מרחקים גדולים מאוד. עכשיו, חוץ מזה שהמקום משפיע, תזכור שחלק גדול מהתושבים באמריקה לפחות נדדו לפה, הם לא התחילו פה. הם הגיעו מאסיה, לפי אפילו מה שם... אמרתי, עידן הטרציה לזה, כן, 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 כן. לא להיום. איך קרה שהעולם היה מחולק לסוגים? כן. לפני שעברו ממקום למקום. אז בואו רק בקצרה ניגע בזה, ממש בקצרה. ממי התחיל העולם? לאחר המבול, זה התחיל משלושה ילדים. שם, חם ויפת. ולפי החלוקה פחות או יותר, רק פחות או יותר, שם יש לו את אסיה, חם יש לו את אפריקה, ויפת יש לו את אירופה. זאת פחות או יותר החלוקה. אבל התורה כבר מגלה לנו... כך הם המשיכו את הדור, חם... מה זאת אומרת, איך המשיכו? הרי נוח אפילו את הוריו לא לקח לה. היו שם בנותיו... לא הבנתי את השאלה עוד הפעם. היה להם אישה, היה להם נשים. היה להם נשים, היה להם את נשים. הוא לקח את הבנות שלו. לא, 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 זה לא, לא. הם לקחו... לא, כתוב, לא, לא, כתוב שהם עלו... לא, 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 כתוב שהם נכנסו לטבעה עם נשותיהם. טוב, הם נכנסו לטבעה עם נשותיהם, וכתוב בתורה, ומהם התפתח כל העולם לאחר המבול. כך כתוב בתורה מפורש. מהם התחיל העולם מחדש. אז אחד מהם היה כוש, אז מי היה אבא שלו? הנכד, הנכד, כנען, כן. קיבל... איפה הגיע הכושי הראשון? כללה. זאת הייתה, טוב ששאלת, כי זאת שאלה באמת לעניין. צבע האור הכושי זאת הייתה כללה משמיים. כך מבואר בתורה שלנו בעל פה, זה לא כתוב במפורש בתורה שבכתב, זה לא היה דבר שהתפתח מעצמו, וגם לא היה דבר שהיה מלכתחילה בבריאה. זאת כללה. מה טוענים האתיופים? לא, לא, רק, רגע, רק, רגע, הם לא יודעים, הם לא יודעים. הם לא יודעים? הם לא יודעים על זה. אבל גם יותר תלמד אותם, ללא ספק. תבין, אז המסורת שלנו מסבירה את הדבר הזה, שהצבע הפחם, לא שחום, שחור, זאת כללה. אז איך קולומבוס הגיע לאמריקה ומצא שם בעלי... אז בוא תשמעו, אז בוא נמשיך הלאה, אז ממש ממש בקצרה, כי זה נושא אחר. כתוב כבר בהתחלת הבריאה שמהם נפוצו כל תושבי תבל. הם התחילו להתערבב אחד עם השני. למשל, תן לך דוגמה אחת. נכון, נכון. לאט לאט, כן, לאט לאט. והם התחילו גם כן להתערבב אחד עם השני. למשל, שים לב, שים לב, מה ההבדל בין האתיופי בצבע והטווי הפנים שלו, והוא אפריקני, לכושי שהוא מסודן או מגאנה. עכשיו בוא אני אסביר לך, אתה רואה רק את ההבדל החיצוני, בוא אני אסביר לך מאיפה זה התחיל. האתיופי, מי גר מול אתיופיה? נכון, התימנים. האתיופי מעורב בין קושי לערבי. האתיופי והאריטריה, כל האזור, וג'יבוטי, וחלק מסומליה, כל האזור הזה, מה שנקרא The Horn of Africa, זה תערובת של ערבים שהם בהירים, עם שחורים מאפריקה. וככה זה נשאר. עכשיו, קח את מייקל ג'קסון, נכון? מאיפה הגיע דבר כזה? אתה יודע שהוא שייך לגזע הכושי, אבל הוא בהיר. אז מה יגידו לך? יגידו לך שאבי אבות המדינה הזאת לקחו והתחתנו עם העבדים שלהם, נכון? והולידו קפה לטה. נכון, כן, נכון, קפה, כן. כן, לכן אתה רואה כל מיני. עכשיו, יש כל מיני סוגים של אינדיאנים. במקסיקו למשל, לא היה שחור בהתחלה. במקסיקו עצמו, בצפון יש לך טארה אומרה, בדרום יש לך אסטק, יש לך ספוטקה, ויש לך מאיה, יש כל מיני סוגים של אינדיאנים, והם באמת שונים. חלק מהם, עד היום הזה, אתה רואה מקסיקני, יש לך סוג של מקסיקני שהוא ספרדי, אתה רואה אותו, ספרדי,
בכלל אין דם של אינדיאני בו. יש אחד שהוא מסטיסו, תערובת של ספרדי ואינדיאני. יש בצפון מקסיקו, פתאום אתה רואה דבר משונה. מקסיקנים עם עיניים כחולות. אם תלמד את ההיסטוריה של האזור, זה צרפתים שהגיעו לאותו אזור, שלקחו אינדיאנים. אינדיאנים ביניהם, אינדיאנים עם כל מיני תרבויות שונות, לכן הם נראו במשך הזמן. בתיילות אין בעיה למקור, יש לי בעיה. כן, אבל אין לנו אפשרות. לא, כן, אבל עכשיו, לא, אין לנו אפשרות עכשיו לעקוב או לנסות להבין את המקור, איך הם היו נראים בהתחלה המאיאס. תלוי מאיזה אזור הגיעו. אני מדבר על ברגע שהם הגיעו והם השתקעו במקום והיו שם מאות שנים, והם לא התחתנו עם אחרים, אז לאט לאט אתה רואה פתאום סוג של בני אדם שדומים אחד לשני. זה הכל. לא יכול להיות שלך מה שאלו. לא. טוב. אומרת הגמרא, נמשיך הלאה. אומרת הגמרא, תלכו לימה של ישראל. ים התיכון. ותלכו לצוד דגים ביפו, ותלכו לצוד אותו דג בעכו. אין אותו דג עם אותו טעם. אותו דג! טילפיה, נסיכת הנילוס, מה שתרצו, אני יודע. נכון? מה שיש שם באזור. כן? כן. הדג שעולה ביפו, אין הטעם שלו כמו הדג שעולה בעכו, או בחיפה, או בצפון. למה לא? בדיוק. מים אחרים, אדמה אחרת, טעם אחר. כן. אז אותו דבר עם בני האדם. אותו דבר עם בני אדם. טוב, אבל זה נושא, לא רציתי יותר מדי להאריך בזה. כפי מה שאתה אמרת על הגמרות, כן. על הכוסים שישנם פה כבר 200 שנה, כן, אוקיי. כמה דורות, לכאורה, יש לך להיות בהירים כמה. לא. כי מה אמרנו? כל דור ודור מכולה לבד. לא, מה אמרנו על הכוסי? אמרנו שזאת כללה. כל זמן שהוא לא מתחתן עם לבן, זה נשאר שחור. זה לא שחום. קח תימני ושים אותו ברוסיה, והוא יפסיק להיות שחום בתוך כמה שנים. אבל אם תיקח קושי שחור, יישאר קושי. לא אותו אינדיבידואל. כמובן, הבן או הנכד שלו, אני מתכוון לזה. אבל קושי יישאר תמיד קושי, כי זאת חלק מהכללה. כך כתוב, זה חלק מהמסורת שלנו. אבל אני לא אומר את זה להם. כי מה? ההגדרה של תימני זה... כן, בסדר. אוקיי. נמשיך הלאה. בוא נמשיך לנושא. תנו לו להמשיך, מה קרה לכם אתם? נמשיך. טוב, חוץ, טוב, זה נושא, זה נושא מעניין מאוד, אבל זה לא נושא, זה לא הנושא. רק רציתי שתבחינו שיש הבדלים עם כל זה שאנחנו בני אדם, יש הבדלים, מה הסיבה להם? עכשיו, חוץ מההישרדות והקיום שיש לבני אדם, יש לבני אדם גם דבר שנקרא ייעוד. ייעוד. וכן לכל נברא בעולם יש תפקיד. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ג'וב. הוא צריך אותם בבריאה, ולכן הוא ברא אותם. יש להם תפקיד. שימו לב איך שהטלף אוכל ג'וקים מסוימים, ואותם ג'וקים אוכלים דברים אחרים. אחד תלוי בשני, נכון? אז גם כי לאדם יש ייעוד. הייעוד הזה מוצפן באדם בשעת לידתו, וזה מה שנקרא מזל. עכשיו אנחנו רק עכשיו מתחילים לדבר על מזל. הבנתם? נתתי לכם פה הקדמה שלאדם יש גם דבר שנקרא ייעוד, והייעוד הזה מוצפן בשעת לידתו, וזה נקבע דרך מערכת המזל. עכשיו, מה זה המערכת המזל הזה? שימו לב, ראיתם פעם, יש כל מיני משחקים עם כזה גלגל. אתה מסובב את הגלגל, ותלוי איפה זה נופל, באיזה חריץ, נכון? ואז אתה מקבל $500, $1,000, כרטיס חינם, נכון? גלגל, lottery כזה, נכון? אז מערכת המזלות גם כן עובד כך. ראיתי בשם רבי אליהו דסה, צדיק לברכה, שאומר כך, הזמן לא עובר על האדם, האדם נוסע בתוך הזמן. שמעתם? הזמן לא עובר על האדם, האדם נוסע בתוך הזמן, נכון? שימו, כן, יש זמנים קבועים, יש מזלות קבועים, ותלוי מתי האדם שנוסע, שנולד, שיוצא מהרחם של האימא, באיזה חריץ הוא נולד, זה המזל שלו, איפה שהוא נופל. עכשיו, עוד לא הסברתי מה זה הפאקג' הזה, כשנקרא מזל, אבל התחלנו להסביר עיתים וזמנים, ועל זה הוא מתכוון, שלמה המלך, וזה כמו גלגל, וזה מערכת. והמערכת הזאת מתפקדת כמו גלגל,
ולפי השעה, לפי שעת לידה, אז נקבע כל מיני אפשרויות, כל מיני יהודים לילד היוצא. לפי השעה שהוא יוצא, שימו לב, הכל תלוי בשעה, לא רק בחודש. אתם שמעתם איזה חודש אתה, איזה מזל אתה. אבל חזר אומרים לנו שיותר חשובה לנו השעה ממה שהחודש עצה. כי יש הרבה מזל שור, מזל גדי, מזל דלי. תלוי באיזה שעה נולדו. זה תלוי גם בדברים נוספים. השעה קובעת הכל. לכן אומר קהלת, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, שהדברים שעלולים לקרות בעולם תלויים בזמנים האלה. בזמנים, בגלגל הזה שמסתובב כל הזמן. עכשיו, כשהוא אומר לנו לכל זמן ועת, מה הוא מתכוון לומר? הוא מתכוון גם לומר שכל הזמן, כל הדברים שיש בעולם הקיימים הם קשורים למזל, ולכולם גם יש צורך. אז הוא אומר לכל זמן ועת, הכוונה שהכל תלוי בזמן, וגם לכל דבר יש צורך. מה הכוונה לכל דבר? כפי שנראה שבוע הבא, יש צורך באושר וגם בעוני. נכון? יש צורך בשלום ומלחמה. ברעש ובשקט, נכון? הוא יגיד לנו, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים, עת לזה, עת לזה, עת לזה ועת לזה. לא, אנחנו עדיין לא יודעים מה הסיבה, אבל לכל דבר שאנחנו רואים בעולם, יש צורך לזה. הקדוש ברוך הוא, שימו לב, בוא ניקח את הדבר הכי ברור והכי קל להבין, מקצוע. מאיפה בא המקצוע שאדם בוחר בו? מהמזל שלו, מהייעוד שלו, כי זה קשור לייעוד שלו. למה לא כולם בוחרים להיות עורכי דין? ברוך השם שאין, ברוך השם שאין יותר דין. מה? תיקחו כיתה של 30 בחורים בתיכון בארץ. תשאלו כל אחד מה הוא רוצה להיות. תקבלו כל מיני תשובות. יש כאלה שעוד לא החליטו, נכון? כל אחד משהו אחר. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה פה בלנס. זה יצא סנדלר, זה יצא נגר, זה יצא אינסטלטור, זה יצא חבר כנסת, אוי ובוי. נכון? כל מיני סוגים של מקצועות, נכון? למה? כי זה חלק מהייעוד, זה חלק מהתפקיד של כל אחד. מה הוא צריך לעשות? מה הוא צריך לתרום? כן. האם ששלמה המלך אנחנו צריכים להתנהג בה? לא. שיש את הזמנים מסוימים? לא. זה כבר עניין של הבחירה החופשית, שאנחנו גם נדבר על זה בהזדמנות אחרת. כן. אז יש צורך לכל המקצועות, הייעוד של האדם, חלק מהייעוד שלו זה המקצוע, ולכן מי קובע את זה? מערכת המזלות. היא מחלקת פה את המקצועות בצורה שוויונית. כפי שיש סדר ותכנון בעולם, התחלתי להסביר, אז גם כי יש פה סדר שאנחנו לא רואים את הכללים שלו ולא יודעים, למה זה יש לו כסף וזה כל מה שהוא נוגע לא הולך לו. נכון? יש אחד שכל מה שהוא נוגע זהב. זה בחט, בד בחט, כמו שאומרים בפרסית. מזל לא טוב. ביש מזל, כמו שאומרים בארמית, נכון. לא הולך לו. מה זה? מה עם שכל? מה אתם אומרים על שכל? יש כאלה שהרבה, יש כאלה שפחות. מאיפה זה בא? מה? הגנטיקה עוזרת. גנטיקה עוזרת, אין ספק שחלק מהדברים הם תורשתיים. זה כולנו מודים. הגמרא אומרת שכל הרוצה לישא אישה, יבדוק באחי האם. כן, תבדוק מי הם האחים או אחיות של האמא, כי רוב הדברים התורשתיים עוברים מצד האמא. לא מדובר פה עכשיו צבע העיניים, מדובר פה על כל מיני התנהגויות, כל מיני דברים מסוימים שהם תורשתיים. עכשיו, הדבר החזק יותר זה המזל של האדם, האופי והאישי. אבל יש דברים מסוימים תורשתיים שעוברים מההורים ומהמשפחה. ואותו דבר בגנטיקה עוברים כל מיני דברים חיצוניים, גובה, צבע וכדומה. אבל המזל קובע הרבה יותר מכל הדברים האלה. כולל שכל. כולל שכל. ולמה? גם כן, חלק, כן, אבל ככה כתוב. כן. יש, אני לא יודע, זה ככה זה קבע הקדוש ברוך הוא. כן. הבנתם? זה הביולוגיה. כן. עכשיו, מכיוון שהמזל הוא זה שקובע, ואנחנו לא יודעים עדיין מדוע הוא קובע כך, יודעים שהוא קובע לפי כללים לא ידועים לנו, אז כתוב בגמרא, אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו. שמעתם את הדבר הזה? יש לכם רחוב, אחד מוכר נעליים, הרבה שנים הולך לו, פתאום בא אחד ורוצה גם לפתוח חנות נעליים, ממול, נכון? הוא לא ייקח לו מהפרנסה, הוא לא יזיק לו. עכשיו בוא רק רגע, מה אם כן, מה אם הוא כן לוקח לו את הלקוחות שלו? הוא בא ולוקח לו את כולם.
יש אנשים כאלה, נכון? נכון. מה יקרה? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אני אשכנע את הדודה שלך להשאיר לך את הירושה שלה. הוא יקבל איך שלא יהיה מה שמגיע לו. כך היהדות מסבירה את כל הנושא של ביטחון באלוקים, המשגיח והמפרנס את כולם, ואין, לא צריך לדאוג. כי מה שנקבע מראש, מראש השנה או לפי המזל, זה ככה זה יהיה. אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו. עכשיו, אני לא הייתי מעדיף לא להזכיר את סדאט, אבל בוא נזכיר את סדאט. כשסדאט חתם את חוזה השלום עם ישראל, אמרו לו, אתה לא מפחד? לא. לא, זה משהו אחר. אתה לא מפחד? תשמעו מה שהוא אמר, זה גוי, זה מוסלמי. אומר, אף אחד לא ייקח ממני יום אחד שמגיע לי לחיות. שמתם לב? אף אחד לא ייקח ממני יום אחד שמגיע לי לחיות. הוא צודק, והוא גם לא צודק. כי מצד שני, אסור לו אדם להסתכן. אבל במקרה הזה הוא כן צודק. כי מה שמגיע, מגיע. משמיים. נכון? לא היו חושבים על התוכנית הזאת, לא היו חושבים בכלל אם הוא לא היה נותן שזה יקרה. אז אם זה קרה, זה הכל משמיים, כן. אני מכיר כמה דוגות. בסדר. תאום ותאומה, כלומר, נכון. אתה מסביר את זה, הם נדלקות אחד מהשני. יפה. אוקיי, בכל אחד שני. במה הם שונים? בכל דבר שאפשר לפעמים. כן, אוקיי, שמעתם? שאלה מצוינת. דוד, כל שבוע תשאל שאלות כאלה. אני לא יכול. כן, כן. כן, בסדר. שמעתם את השאלה של דוד? שאלה שאני מדבר עליה כשאנחנו נותנים את ההרצאה על אסטרולוגיה, על כל העניין של אסטרולוגיה. יש אחת השאלות שהגויים מתקשים בה, שהגויים יש להם קושי בזה, איך נסביר תאומים? הלו לפי כל מיני כללים שלמדנו באסטרולוגיה, אז כל שעה לפחות הדברים משתנים. אבל תוך אותה שעה תאומים צריך להיות, אמור להיות, ששניהם זהים לחלוטין. גם זה, ככה הם אומרים, יש זאת אחת התשובות, שאולי זה כמה דקות ההפרש, זה כבר משנה בהרבה, אבל לי יש הסבר הרבה יותר קל. או, את גם כן מוסיפה, תודה רבה. שמעת מה שהיא אמרה? אוקיי, אני אסביר את זה. נכון, את התקרבת יותר לתשובה הנכונה. יש פה כמה דברים שאנחנו לא יודעים. גם אם אנחנו אומרים שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים את הכל. אז מדוע שני תאומים לא זהים בכל דבר? אז קודם כל, בואו נתחיל קצת עם ביולוגיה. מה ההבדל? אני יודע את זה מהצד הביולוגי, אני מחכה. לא, לא. מהצד הביולוגי יש שני סוגים של תאומים. נו? יש, אלה שבאותה ביצה ושני פתאום. נכון. אז כבר יש הבדל בצורה החיצונית. תלוי אם זה באותה ביצה או לא. עכשיו, מה אמרנו לא מזמן? שחוץ מהמזל יש גם כן דברים תורשתיים. גנים תורשתיים. אז ייתכן שאחד קיבל מהאבא ואחד קיבל יותר מהאימא. זה הכל. כל מיני דברים. מה שלי יותר מעניין, אבל זה המזל הכללי. מה הוא יעשה בחיים? מה הוא יעשה בחיים? אז תדע לך שברוב המחקרים ראו שתאומים מתחתנים כמעט באותו זמן, קורה להם כמעט אותו דבר שקורה לאחד, קורה לשני, כשהם ממש זהים. לפעמים הם לא זהים. אבל יש כל מיני, עדיין, עם כל זה שהם זהים, יש עדיין הבדלים גדולים. ההבדל הגדול ביותר, זה מה שאת הזכרת עכשיו, זה שלכל אחד יש נשמה משלו, ואם יש לו נשמה, אז יש לו גם ייעוד אחר. אז הוא נמשך לדבר אחר. אז נכון? אז חלק מהדברים כן יהיו דומים, חייב להיות דומים, כי הם תאומים, מבחינה לפחות ביולוגית, אבל חלק גדול לא יהיה תמיד, כי יש להם ייעוד שונה. כן, הסיימן זה גם כשני בני אדם שונים, שבגלל איזה סיבה שאנחנו לא יודעים, שאולי אני אזכיר עוד מעט, יש פה עוד איזה נקודה שאולי קשורה לזה, נולדו עם מום, זה כבר מום, נכון? כן. אבל אין ספק שהמזל שלהם או הגורל שלהם יהיה דומה. בסדר. טוב, בינתיים אמרנו שהמזל הזה קובע מראש כל מיני דברים, כולל את המקצוע. והדבר שמחבר את כל הנתונים של המזל, יש לו הרבה נתונים, כמה כסף ירדה, כל מיני דברים, הדבר שמחבר בין כל הנתונים נקרא כיוון. בוא נקרא לזה כיוון. וברגע שיש כיוון, האדם לא יכול לסטות. הוא לא יכול לסטות. שמתם לב שלפנים באוטוסטרדה הם שמים כזה מעקה, במיוחד איפה שיש אפשרות חלילה וחס ליפול, נכון? אז אין אפשרות. לפעמים בגלל כוח, בגלל המהירות, נכון? אז הוא שובר את המעקה ואז הוא מדרדל לתהום. אבל בדרך כלל המעקה שומר אותו. עוצר אותו. גם כן נוסעים, לפעמים אנחנו שומעים או מרגישים יותר נכון, בגלל שהגלגלים עולים על הנדח, קוראים לזה. לא, הדברים האלה שהם שמים.
כן. כדי שלא נסתה, במיוחד כשאנחנו קצת נרדמים, נכון? כן. אז הכיוון הזה, המזל הזה, המוצפן באדם, נותן לו כיוון. נותן לו כיוון, ובגלל הכיוון הזה קשה לו מאוד לסתות. הוא יעשה מה שהוא צריך לעשות. הוא יפגוש את מי שהוא צריך לפגוש. הבנתם? אלא אם כן הוא מתעצל, אלא אם כן הוא בררן, ואני אגיע לזה לבררנות עוד מעט, האדם יש לו קצת בחירה חופשית, אבל אם הכל מתפקד בסדר, הכיוון הזה, כל מה שיש לו, המקצוע שנבחר עבורו, האישה שהוא צריך להתחתן איתה, הכל, נכון? הכל יגיע למקומו. כי יש פה כיוון, יש פה GPS שמוצפן בתוכו, וזה מה שנקרא מזל. ולכן כתוב בזוהר ובגמרא שהרגליים של הבן אדם לוקחים אותו לאן שהם צריכים להיות. הם הערבים שלו. ערב, אני אקח אותך לאן שאתה צריך להגיע. אתם יודעים שהיום יש מכוניות, יש כבר את הטכנולוגיה, בלי נהג. אתה יושב מאחורה, קורא ספר, קורא עיתון, מה שאתה רוצה, והוא נוסע, והוא שומר מרחק. למה עוד לא עושים את זה? בגלל הנהגים הישראלים. נכון. לא. הם פשוט, יום אחד יעשו את זה, למה? למה? כי זה דבר טוב מאוד. זה יותר, זה חוסך זמן, וזה מונע כל מיני בעיות בכביש, נכון? אז זה שומר מרחק. אז ה-GPS הזה, באדם, מכוון אותו, ממש, איפה, לאן שהוא צריך להגיע, כמה שנים הוא צריך לחיות, כמה, ואיזה בעיות יהיו לו בחיים, זה חלק מהתיקון שלו. יש כל מיני חשבונות מדוע בן אדם יש לו את הייעוד הזה, את המזל הזה שהוא נולד בו. לא, זה מה שאמרת, והוא קשה לו מאוד לסתות מזה. כן, כן. עכשיו, מה ראינו בינתיים? אם לעולם יש תוכנית, אם יש סדר ויש כל מיני כללים, נכון? אז צריך לדעת איך להגיע לתכלית הזאת. זאת אומרת, אם לעולם יש תכלית, סליחה, ויש סדר ויש כללים, צריך לדעת איך להגיע לתכלית. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו, הוא רוצה מאיתנו משהו, הוא לא שם אותנו סתם ככה, בוא, תשחק, תהנה, תבלה. הוא לא סתם זרק אותנו פה. הוא רואים שיש פה סדר, ויש פה דיזיין יפה, ויש פה תוכנית, ויש פה תכלית, פרפס. הוא נותן לכל אחד תפקיד ומקצוע, אז כנראה שהוא יודע, הוא רוצה שאנחנו נגיע לזה. ואם אדם לא יודע, אז איך הוא יגיע? אז לכן חלק מהתוכנית חייבת לקחת, לכוון ולהוביל אותו לזה. כי הוא בעצמו לא ידע מה לעשות. נכון? שימו לב, תסתכלו בתורה. אתם יודעים שיש רבנים שהם מומחים לגמרא. קוראים להם ראשי ישיבות. נכון? ראש ישיבה, מומחה לגמרא, יודע להסביר את הגמרא, יש לו מאות תלמידים. זה מה שהוא משקיע את כל הכוחות שלו. יש רבנים אחרים כמו הרב כדורי, זכר צדיק לברכה, שהוא לא ראש ישיבה. הוא למד גמרא. אבל איפה היה הראש שלו בעיקר? באיזה תחום? נו? בקבלה. קחו את הרב עובדיה יוסף, לא בקבלה, לא בגמרא כל כך הרבה, גם כן לומד גמרא, אבל איפה הכוח שלו? חוץ מהפוליטיקה, אוקיי? מה? להגיד את הדבר הלא נכון, לא נכון. בהלכה. בהלכה, נכון? שימו לב, רבנים כאלה, רבנים כאלה, למה? למה זה לא זה? למה הוא לא לומד את זה? למה הוא לא... מה זה? כן, מקצוע אחר בלימודים. תלכו עכשיו להייסקול ותשאלו את הילד, מה אתה מעדיף, מתמטיקה או היסטוריה? יש לו כל אחד נטייה אחרת. זה לשפות, זה להיסטוריה, זה לפיזיקה, זה לחשבון. נכון? ואתה אהבת חשבון וכימיה ופיזיקה. נכון? כל אחד אוהב משהו אחר, יש לו נטיות. מאיפה הנטיות האלה? זה מהמזל. זה חלק מהכיוון. כי זה הכלים, זה מה שהוא אוהב, זה מה שהוא צריך לעשות. והוא ימצא עבודה שמתאימה לו. לפי זה, נכון? יש ביזנסמן. יש אחד שהוא ביזנסמן, הוא מבין טוב טוב מאוד בביזנס. הוא מריח, this is a good deal. יש אחד שלא יודע, בכלל לא מבין בביזנס. הוא לא איש עסקים. הוא תמים, נכון? וזה לא טוב. כי אפשר חלילה וחס לרמות אותו. אז הוא צריך להתייעץ עם אחד שכן יודע. הבעיה עם זה שיודע הוא נוכל גם כן, אז הוא ייתן עצה לא נכונה. ואל תקנה, אל תקנה, אל תקנה. אחרי זה הוא הולך והוא קונה את זה בעצמו. כן. יש דברים כאלה, מרטין? יש אנשים כן. אז לכן, התחלנו להסביר שאושר ועוני, סבל ושלווה, חוכמה וטיפשות, לידה ומוות, כל הדברים האלה שנדבר עליהם שבוע הבא, זה הכל מכוון מרמלי, יש בהם צורך ויש בהם זמן לכל דבר. כולל אהבה ושנאה, הרס ובנייה וכל הדברים האלה.
הדברים האלה, דרך אגב, לא נתונים בידינו להחליט. האדם שנגזר עליו איזה מזל מסוים, הוא לא יכול סתם לשנות את מזלו ככה סתם. ככה, זה לא נתון בידו. אלא אם כן, כפי שנראה בהמשך, הוא שייך לעם היהודי שיש לו כוח מיוחד לשנות את המזל. אני רוצה רק לנגוע ממש בקיצור בחלק השני של המזל. וזה דבר שמאוד מאוד מעניין הרבה. אני בטוח שחלק מכם מאוד אוהב את הקטע הזה. חלק מהמזל קובע את האופי והאישיות. מה זה תלוי? אמרנו מיקום ואוכל וכדומה משפיע קצת על הצבע. אז שימו לב, כל העולם הזה מורכב מארבעה יסודות. מה הם ארבעה יסודות? אש, מים, אפר ורוח. רוח, אוויר. ה-12 מזלות, יש לנו שלושה מזלות בכל יסוד. שלוש מאש, שלוש ממים, נכון? מי שלא יודע, אז אני אעבור עליהם ממש מהר. יש לנו ככה. תלה, זה הראשון, הראשון בגלגל הזה, אש. שור, אפר, תאומים, אוויר, סרטן, מים, אריה, אש, בתולה, אפר, מוזניים, אוויר, עקרב, מים, קשת, אש, גדי, אפר, דלי, אוויר, ודגים, מים. זה ה-12, אוקיי? אז את כולכם כבר יודעים איזה מזל אתם, ואיזה יסוד אתם, כן? אוקיי. אוויר זה כולו הווה. טוב. בוא נמשיך, יש לנו עוד כמה דקות. תני לי להסביר, אני הולך להסביר. אבל זה לא הנושא של הערב, רק בקצרה רציתי לנגוע בזה, כי זה שייך לנושא שנקרא מזל. למה זה חשוב? זה מאוד חשוב מהסיבה הבאה. כל מזל וכל יסוד נותן נטיות ועיצוב לאופי ולאישיות של האדם. היסוד האפר הוא יותר עקשן, יותר יציב, נכון? המים הוא יותר יצירתי, האוויר אוהב לדבר, האש יש לו הרבה אומץ, כל אחד יש לו כל העמידות והיסודות. עכשיו, בואו תשמעו, מה שהכי מעניין אבל מכל הדברים האלה, זה לא רק שכולם אנחנו צריכים וכולם חשובים, כל אחד תורם, ויש אנשים שמורכבים מזה וגם מזה, תלוי לפי השעה, מה שהכי מעניין מכל היסודות, זה המפתח או הסוד של למה אחד לא מסתדר עם השני ואחד כן מסתדר עם השני. ישנם יסודות שלא מסתדרים, ישנם יסודות שכן מסתדרים. וזה כלל ידוע ואי אפשר להתווכח על זה, כי אני יכול להוכיח את זה. מי שאוהב מישהו, זה בגלל שהיסודות, אם אחד לא סובל את השני, אלא אם כן הוא עשה לו עוול כמובן. אבל אם הוא פשוט לא רוצה להיות חבר שלו, לא מעניין אותו, לא נמשך. אין כימיה טובה, אין הידברות, זה בגלל שהמזל לא מסתדר. עכשיו, צריך להיזהר מאוד, אני לא תמיד מייעץ לאנשים כן תתחתן, לא תתחתן, בגלל המזל, כי נישואין או זיווגים, כפי שאנחנו נראה עוד מעט, זה כבר משמיים. אז אני עוד מעט אדבר על זיווגים. אבל מי שרוצה קצת לדעת מי החבר הכי טוב שלו, מי תהיה החברה הטובה, עם מי הוא יסתדר, זה הכל לפי מזלות. אתם תמיד שימו לב שהחברים הטובים ביותר שייכים לחודשים מסוימים. תמיד זה יהיה ככה. תמיד רק אחד, שתיים או שלוש, הכי הרבה. ישנם כאלה שמאוד ידידותיים ואוהבים את כל העולם ומסתדרים עם כולם. יש כאלה, כן. ויש כאלה שלא מסתדרים עם אף אחד. ממש, בכלל, זה מקרה אבוד. כן, כן. זה בעייתיים. בעייתיים. זה משהו אחר. אבל זה הסוד, תדעו לכם. זוג מאושר, ממש מאושר. או חברים שבאמת בקשר כל הזמן, תמיד זה המזל מסתדר. נכון? עכשיו, גם אם המזל מסתדר, יש כאלה שצריכים הרבה הכוונה כדי לדעת איך להסתדר. כי גבר ואישה זה שני עולמות. אז גם כך, גם נכון. אז גם אם הם מסתדרים מבחינת המזל, הם צריכים ללמוד את השפה שקוראים לזה, שפת האישה. שדוד יודע לדבר אותה שוטף. שפת האישה. הוא גם יודע, הוא מכיר טוב מאוד גם את שפת הכלבים, דרך אגב. כן, גם להם יש שפה. נכון, לכל החיות. נושא אחר. היה יותר שקט. אני תמיד אומר שאין דבר כל אנשים. הכל בא, הכל מי. אז הדבר הראשון שאני יודע והכי חשוב, בוא נמשיך. אני מבין. עוד כמה דקות. אז בינתיים מה אנחנו רואים? שהמזל הזה, מערכת המזלות,
נותנת לנו פה את הכיוון, את הכלים, את המקצוע, נכון? את כל מה שאנחנו צריכים, וגם את האתגרים, משום מה, גם את האתגרים זה חלק מהתפקיד, זה חלק מהייעוד. הכל מבוסס על המזל. ופתאום מגיעה האישה, מה זה האישה? האישה נקראת זיווגו של האדם, סולמייט. מה זה הסולמייט הזה? קוראים לה, I want my soulmate. איך אפשר למצוא אותה, לגלות אותה? סולמייט, זיווגו של האדם, זה כבר תלוי בנשמות. כתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא מזווה, כי רק הוא יודע איזה נשמה הולך עם אותה. וגם אם אחת נמצאת בניו זילנד ואחת נמצאת באלסקה, הם יחליטו באותו פעם, באותה נסוע בקרוז בג'מייקה. נכון? פתאום ייכנס להם איזה ג'וק. למה? כי הקדוש ברוך הוא מפגיש בין. זה הזיווג. ומה זה הזיווג הזה? למה היא כל כך מיוחדת? כי היא זאת הטובה ביותר שהוא יוכל להשיג את הייעוד שלו. היא כבר תדע איך לנג'ז לו. היא כבר תדע איפה לנגוע, באיזה, איפה. היא כבר תדע. וזה יעזור לו. וזה יעזור לו. הוא לא יבין את זה. ייקח לו 20 שנה להבין את זה. אבל בסוף יגיד... מה שאמרת עכשיו, זה חשוב. כן. זה לוקח 20 או 30 שנה. עד שמבינים. לברר שזאתי הסולמי. נכון, זאת הסולמי. ואז אתה מבין איך היא עוזרת לך. ועם כל זה שהיא מתעקשת, והיא אומרת לך, והיא מזכירה לך מה שעשית לפני 20 שנה, כל זה, זה לטובתך. כן, כן. וגם, כן. וגם היא מקבלת את התיקון שלה, אל תחשבו. גם היא מקבלת מה שהיא צריכה. כן, כן. עכשיו, אם זה משמיים, אז מה המזל קובע בזיווג? המזל קובע את העיתוי וצורת החיבור ביניהם. איפה ואיך? זה יהיה קשה למצוא אותה? או זה יהיה קל? לך היה כאן, אני חושב. ברגע הראשון ידעת שזאתי, נכון? התאהבת מיד. היא ידעה לפניי. כן, זהו. רגע, שאלה. כן. אז בכל זאת יש זוגות שלא מוצאים את ה... אוקיי, שאלה טובה. אז זה, אני אוהב שאלות לעניין. כן. מה עם הסינגלס? חלק גדול מהסינגלים זה פשוט לא רוצים להתחתן. או דוחים, בררנים, סתם, לא מתפשרים. כמעט לכולם יש בן זוג או בת זוג, כמעט לכולם, אין דבר כזה. בורא עולם רוצה שנתחתן יותר ממה שאנחנו רוצים להתחתן, הוא רוצה שנתחתן. תקים בית, תביא ילדים. אבל יש אנשים שדוחים את זה, לא, קריירה קודם, נכון, אני אעשה סיבוב בהימלאיה, אז אני אלך להודו, אני אלך לאמריקה, יש עוד זמן. ועד שהוא מחליט להתחתן הוא כבר חצי קרח, שמן, נכון? מי רוצה אותו אז? נכון? כן. אז הוא אומר, איפה היא? מה איפה היא? אתה הסתובבת בעולם, אם רצית לעשות כסף, נכון? מה זה? כן. אז זה זיווגו של האדם שנקבע לפי המזל שלו גם כן מתי ואיך. ויש עוד דבר שמשפיע על המזל, וזה הדבר החשוב ביותר, וזה הגלגול. אם האדם חוזר בגלגול, אז למה יש לו חיים קשים? זה חלק מהתיקון שלו. אז הקדוש ברוך הוא מכניס אותו למעגל כזה, לבועה כזאת, למזל מסוים, שזה התיקון שלו. זה גם התיקון שלו. ואני עכשיו רוצה להגיד לכם דבר שקצת קשה לקבל אותו. גם מי שיש לו חיים קשים עם האישה, והוא חשב שהוא בסדר, שהוא החליט נכון, וזה חיים קשים, והוא אומר, רק רגע, אני אתגרש לך. הוא לא מבין שאם הוא מתגרש ממנו, הוא יקבל צרה אחרת. לא בתור אישה שנייה, לא בתור אישה שנייה, אלא אולי צרה אחרת. הוא לא מבין שזה יכול להיות שזה התיקון שלו. כתוב שבמקרים מסוימים מותר ומצווה להתגרש, במקרים מסוימים אין ברירה. אבל שלא יחשוב. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בוא נגיד, אחד התחתן עם אישה שהוא באמת אוהב, ואין בעיות מבחינת האופי שביניהם. אחד אוהב ומחבד את השני, ופתאום, הוא היה לאופנוע, והוא קיבל מכה גדולה מאוד, היה מעורב בתאונת דרכים, והוא משותק. שלומי, אתה זוכר את הסיפור? שהיא תעזוב אותו? לא. מה? אולי שהיא תתגרש ממנו, תעזוב אותו? לא, מה פתאום? בגלל שהוא משותק, הוא כבר לא מתפקד. אז מה? מה, היא חייבת לסבור כל החיים שלה? שאלה רגישה מאוד. נכון? אני כבר שמעתי את זה שאישה התרבה. עכשיו, שלא נדע, באמת זה דבר נורא והיום. בוא נגיד, בוא תשמעו. הבנתם? תלוי. אם זה אחרי חצי שנה של נשואים ואין ילדים, עוד אפשר להבין את זה. עוד אפשר להבין, וגם קשה לקבל את זה. אולי את צריכה לטפל בו? בגלל זה התחתנת איתו? מי יטפל בו מסכן? מי יתחתן איתו עכשיו? עכשיו, אני לא אומר שהיא חייבת לעשות את זה, אל תבין אותי לא נכון.
אבל זה ניסיון קשה מאוד. אבל אם אין ילדים וזה תוך זמן קצר, עוד אפשר להבין את זה. מה אם הם כבר נשואים 15 שנה ויש גם 3-4 ילדים? אז זה עוול אם היא עושה את זה. מה, היא רק התחתנה בשביל הכיף? שטוב לה? עכשיו הוא כבר לא יכול לפנות, זהו זה? נכון שזה רשעות, נכון? אבל יש לעשות את זה, נכון? זה כבר הבחירה החופשית. גם אם בן אדם יש מזל מסוים, יש לו קצת בחירה חופשית. איך הוא מתנהג, האטידות, איך הוא מקבל את הדברים. הוא כועס, הוא מורד, הוא בורח מזה. מי שמתאבד בורח מהמזל שלו, מהגורל שלו, לא רוצה לחיות עם זה, נכון? מכניס כדור בראש, חס ושלום. אז זה, יש גם בחירה, אם כל זה שיש מזל קבוע, עם כללים קבועים, עם ייעוד, וכולל תיקון, אבל יש כאלה שבגלל הבחירה החופשית שלהם, אומרים, אני לא רוצה את זה. מתאחר שזה לטובתו, והוא לא מבין שהתיקון, בגלל הגלגול שעבר, זה לטובתו, המזל הקשה הזה, זה קשה. זה התיקון שלו, ואם יהיה לך אטיטוד טובה, אתה תתקן את הכל, כן. האם אותו אחד זה אותו דבר? לא אותו דבר, לא, לא. היית מרוקאית קודם, תימניה בפעם הבאה אולי. כן, זה לא תמיד אותו דבר, כן, כן, כן. אז הבנתם, מכיוון שכל כך הרבה נקבע מראש, על ידי כוח עליון, שימו לב, מכיוון שכל כך הרבה נקבע מראש על ידי כוח עליון, את הדברים האלה אנחנו לא יכולים לדעת אותם מראש, איך הם יהיו. האדם לא יכול לראות את כל החיים שלו, כי זה הכל נקבע וזה כל דברים שהם לא גלויים. חוץ ממקום אחד שהם כן כתובים. כף היד. כל מה שיעבור על האדם בחיים, מסורטט בסרטוטים על כף היד. שמעתם על חוכמת היד? זה כמו שיש מפה אסטרולוגית שיודעת איפה הכוכב הזה בשעת הלידה, ופחות או יותר איזה מין מזל יש לו, רק פחות או יותר, בכף היד, מהרגע שהתינוק יוצא מהרחם, ממש בשנייה הראשונה, רואים כמה ילדים יהיו לו, כמה בנים וכמה בנות, באיזה גיל יתחתן, מתי ימות, יהיה עשיר או יהיה עני, יהיה רמאי, הכל רואים, מי שיודע לראות. עכשיו, למה לא הולכים ולמה אסור ללכת לצועניות? $5, יש פה שלטים מלא בעיר, $5, palm reading, אה? כן, אתם יודעים למה קוראים להם מקובלים? כי הם מקבלים כסף. מקובלים, ככה הם מקובלים. יש לי כל מיני מקובלים. כן, אז תשמע, לא הולכים אליהם, כי קודם כל הם לא הכל יודעות. מתחיל של חלק, כן, הנה היא תגיד לך איזה משהו. נכון שבגיל 8 נפלת וקרה לך כך וכך? בטח שנפלת מהאופניים פעמיים, נכון? אז קודם כל, הם יודעים חלק, אבל לא הכל. דבר שני, הם יקחו לך את הכסף. לא כולם אומרים לך את האמת. זה רמאים. ויש חלק שמשתמשות גם באמצעים אסורים. אמצעים אסורים, כל מיני קריסטל וכל מיני דברים וקלפים. שזה אמת. זה אומר את האמת. אבל זה אמצעי אסור. לא שאסור לדעת. אצלנו כתוב בתורה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים בקדוש ברוך הוא, ואל תנסה לגלות עתידות. ברגע שאדם יודע עתידות, חלק מהעתידות לפחות, זה יכניס אותו ללחץ מיותר. במיוחד אם זה דבר לא טוב. תגיד לבן אדם, אתה מת בגיל 25, אוהב אבוי. מתי כן מותר להגיד, אם הבן אדם כן יודע ומבין בזה? תשמע, יש לך בעיה, אתה אלכוהוליסט, יש לך נטייה לאלכוהול. תיזהר מאוד, דיר בלה, כי אם לא, אתה תתגרש מאשתך, אני רואה את זה. זה אפשר כן להזהיר את האדם, כי בגלל אשמתו הוא ירוס את כל הבית שלו. אז במקרים מסוימים אפשר כן להגיד. גם כן. לפעמים כן, כן. אבל לא כל אחד יודע לפנח את הדברים האלה. לא משנה עכשיו, אבל לא כל אחד יודע. כן. כן. עכשיו, וגם אם הם יגידו לך כל מיני דברים, ההשקפות שלהם הן שונות מהשקפות. עכשיו, אם יש איזה יהודי עם השקפות נכונות, ירא שמיים, שיודע, אתה יכול. אין בזה איסור. זה לא קלפים. חוכמת היד זה חוכמה, זה כתוב בזוהר ובקבלה. דברים מסוימים כן כתובים אצלנו, ואנחנו כן יודעים חלק מהדברים. מה זה? לא, זה כבר כוח משהו אחר, זה אל טבעי, זה לא טבעי. פה זה תלוי בכללים, יש קווים כאלה וקווים כאלה וכל מיני סימנים ביד, שזה אומר כמעט הכל, כמעט הכל. יש סימנים ביד, מי ייכנס לכלא, מי יישב שם, על מה הוא יישב. מעניין להסתכל ביד של הנשיא, לשם. לא הנשיא הזה, הנשיא השני, גם הנשיא הזה, נכון? כן, כן, טוב, לא משנה. אני רק רוצה, מדוע אסור לתקן על הידיים
ולהגיד מה העתיד, אבל מותר להתרק בחלליות כדי לדעת מה העתיד שלנו קודם. לא, התורה לא רצתה שאדם יותר מדי ינסה לחשוב על... לא שאין בזה איסור, זה איסור, לא אמרתי שיש בזה איסור. אני יודע, אבל... כן. או, אני מבין. כן, אין בזה איסור. עד כל הידע הזה, תדעו לכם, מה זה עושה לנו? זה מוסיף נדבך נוסף בחיזוק האמונה שיש בורא המשגיח. אם יש את הכל מראש, אז מי עשה את זה? זה סימן שיש בורא. זה מחזק את האמונה, זה רק מראה לנו שזה לא יכול להיות במקרה, אלא מישהו פה הכין, מישהו פה מכוון, ויש סיבה ותכלית לכל דבר. היה אחד חכם גדול מאוד שקראו לו אבן עזרא. שמעתם עליו? כן. אז הוא היה עני מרוד, והוא הבין באסטרולוגיה, והוא ידע טוב את המזל שלו. הוא אומר, אתם יודעים מה זה תכריכים? הוא אומר, אם אני אפתח בית חרושת של תכריכים, כולם יפסיקו למות. אם אני אפתח בית חרושת של נרות, תמיד יהיה אור, ולא יהיה חוש. הוא ככה מתאר בשירה את המזל שלו. אם המזל הוא לא טוב, לא יעזור שום דבר. אם המזל הוא טוב, הוא לא צריך אפילו לעשות כלום. זה יכול להתאמץ יותר מדי, זה הכל תלוי במזל, כן. טוב. לסיום, לא לשכוח, עם כל זה שיש מזל המכוון את האדם לייעוד שלו, יש את הבחירה החופשית, ולכן כתוב הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, הכל בידי שמיים, הכל נקבע כבר. יש סיבה למה זה נקבע כך, ולמה זה כך. אבל חוץ מיראת שמיים, איך יתנהג האדם? הוא יהיה בעל טוב, חבר טוב, אישה טובה, ירא שמיים, יקיים מצוות, יניח תפילין, ישים מזוזה, יתפלל, יגיד אמן. כל זה הוא מחליט. הוא מחליט אם הוא עונה אמן על הברכה, הוא מחליט אם הוא עושה מצווה, הוא מחליט אם הוא נותן צדקה, כמה הוא נותן. זה כבר יראת שמיים, זה כבר בחירה חופשית. כי אנחנו לא רובוטים, שהכל נקבע, הכל נקבע ואין לך שום שליטה. שליטה בהתנהגות, שליטה באטיטוד, שליטה במידות, אם אתה כועס או מתעצבן, איך אתה מקבל את הדברים, שליטה בקיום המצוות, זה כן. ותדעו לכם שזה מה שמכריע בסופו של דבר, אם האדם הצליח בחיים או לא. ההצלחה או הכישלון למעלה לא יגידו לו, לבן אדם אחרי 120, אדוני, אתה היית יכול לעשות 500 מיליון דולר בשנה, למה לא התאמצת יותר, לא אכפת להם. ישאלו אותו, למה לא קיימת את המצווה הזאת? מישהו ביקש ממך עזרה, למה לא עזרת לסכינה לחצות את הכיוון? זה ישאלו אותו, למה לא עשה יותר כסף? זה לא תלוי בו, זה תלוי במזל שלו. על מה שואלים? על המידות, על היראת שמיים. זה כן, זה האדם יכול לבחור ובזה תלוי ההצלחה שלו. עם ישראל אבל מעל המזל. מה הכוונה מעל המזל? שאפשר לשנות את המזל על ידי תשובה, תפילה וצדקה. נכון? שיש לנו כוח, גם אם האדם יש לו מזל לא טוב, שלא התייאש, גם היו כאלה שלא היה להם ילדים 20 שנה, נכון? שמעתם סיפורים כאלה, זוג שלא היה להם ילדים 20 שנה. מתי קיבלו ילד? לאחר שהם אימצו ילד. בזכות המצווה אולי, בזכות המצווה, שאימצו ילד, קיבלו ילד, או בזכות משהו מצווה אחרת, או בזכות עבוד, מי יודע, בחו, היא בכתה, בכתה לבעלה, בכתה לרופא, העיקר זה לפקוד לקדוש ברוך הוא, שישלח, גם אם המזל קשה, והדברים מתעכבים, והפרנסה לא בסדר, אין דבר יותר חזק מהתפילה, לשנות את המזל. תפילה, תשובה, שזה תיקון המעשים, וצדקה. יש הרבה סיפורים שהמזל באמת השתנה לאדם, אבל גם אם הוא לא משתנה, צריך לקבל את זה מאהבה, כי זה התיקון. והתיקון זה כמובן תלוי בגלגול שעבר, ולכן הייעוד של כל אחד שונה. האדם לא תמיד יודע מה לעשות, ולכן החכמים מזכירים לנו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות. ומה הם המצוות? הם הוראות. הם הוראות שאם אתה תעשה אותן נכון כמו שצריך, אתה תוכל בעזרת השם למצות את הפוטנציאל שלך, וגם להגיע ליעד הנכון. תודה רבה.